רב מאיר, רב מאיר באום, אז הוא אומר את הדברים הכי מיוחדים. אז כאילו... אולי אפשר כך נוקטים שזה... אוקיי. שכן, אני חושב שכל פעם שאומרים רב מאיר זה מרב מאיר באום. כן, זה אפשר... יש כאלה... יש כאלה שמעצילים ספק, אבל... מסורת של עם ישראל שזה... שכשאומרים רב מאיר זה... המוני עם ישראל זה של רב מאיר זה רב מאיר באום. וזה לא אותו רב מאיר מברוריה, זה אותו רב מאיר. זה הבא של ברוריה. העם קידש לרגליים את המסורת, זה בטוח. לא, זה בגלל שמסופר עליו שהוא עשה נס. אלוקא דמאיר הנגר. כן, זה עליו. זה רב מאיר ובעל הנגר. עצם זה שהנסויים כזו אישה, זה גם כן צריך להיות... הוא היה... הרבה נסים. הוא בא לנס. יש נס מיוחד שזה הנס? כן, כן, זה הנס שהוא הציל את הגיסה שלו מקובה של זונות. מבית זנות. היא נחטפה. כן, היא נחטפה. הוא במסירות נפש הלך לרומי. סיפור שלם בגמרא, שבנס הוא לשומר, הגוי, שהוא שיתף פעולה בסוף, אז הוא גם הבטיח לו עולם הבא. יש לך. אמר לו ש... שם זה המקור, שאם מישהו נמצא בצרה, אז הוא שיאמר, לא כדמר עני. כדמר עני. לכן קוראים לו רבי בלעני. אבל יש מישהו אומר שהיה מישהו הרבה יותר מאוחר. התוספות מופיע, שמה ויש, אני אומר. כן. אבל הציון שלו זה ויטבריה, על הכנרת. אבל אומרים שזה לא בקי, אומרים שרבי מאיר אמר שהמים לא מפסיקים את הקדושה, אז הוא ביקש דווקא שיקברו אותו בקפריסין כדי להראות שהמים לא... לא מפסיקים בין ארץ ישראל לזה. אז יש היסטוריונים שכותבים שרמי לא קבור שם. על הקבר הזה לא ברור מי זה, זה על הקבר. גם על קבר אחר יש שאומרים שזה לא... זה לא שמעתי. רחל זה המצאה של השנים האחרונות ממש. לא, מה? שקבר רחל זה שמה? רחל זה ממש חידוש של השנים האחרונות. ממש. מה? שלא או שכן? שזה נהיה. זה חדש, ממש חדש. שמה? קבר רחל, הבת של רבי עקיבא, האישה של רבי עקיבא. לא, קבר רבי עקיבא. אה, יש עוד קבר נולד. בטבריה, קבר של... אשתו של רבי עקיבא. זה נולד לפני כמה שנים. אה, כן. קבר רחל, ההיסטוריונים אומרים שזה... אבל לא קבר רחל. קבר רחל. שם בטבריה קוראים לו קבר רחל של אשתו של רבי עקיבא. זה משהו אחר, לא קבר רחל אימנו. לא, רחל אימנו. ההיסטוריון הוא גם קבר יוסף, הכל, מנסים ל... תלדופים, לכל דבר. רוויסיוניסטים. בכל אופן, מה ששמתי לב זה אפשר לזכור שהציצית זה מזכיר את שירת העין, השמונה החוטים. שמונה זה למעלה מהטבע. וגם הקושה כאן, כאילו שצריך להוסיף את היום הקודם, היום הראשון. כדי שזה יהיה שמונה, וכדי שזה יהיה למעלה מהטבע. יש אפילו רמז, זה לא ראיתי שמישהו כותב, הרמז הכי יפה, שזה מתחיל אז, אז ישיר. אז אז, א' ז'. יש א' לפני השבעה ימים, יש ז' ימים. מישהו היה יכול לומר שזה לפי השיטה שחוט אחד חלט. א' תחילת וז' לבן, אבל ברגע שאומרים שמונה, אז יותר נוח שזה הכל יהיה לבן, הכל יהיה חסד. בכל אופן שנזכה לעשות מה שהשם רוצה. זה אלה שאומרים שמצאו את התחילת, זה גם די... האמת שאצל הרבי יש וידאו שמישהו עובר שם אומר שמצא את התחלת. והרבי אמר לו שכבר התקבל המנהג לא ללכת, וזהו, הרבי כמעט לא נותן לו ל... כן, כן. זה בוידאו. דיברנו על זה, יש כמה... הראשון זה הרבי מרצין. ואחר כך הרב, אחר כך היום, כאילו זה כבר עבר כמה... אבל כולם אומרים שזה אותו אחד, או כל אחד אומר משהו אחר? כל אחד מצא תוכלת האמיתית בדיוק. הכי קרוב זה השבלול עכשיו, מה שהם עושים ב... כן, זה הכי קרוב. יש להם ארכיאולוגיה, ובקיסריה יש בדורות, יש חוק דורות.
אם תהיה פעם ביש נופש, כולם עושים בזיכון יעקב שם בנופש, אבל עושים יש שם, יש שם מוזיאון גדול. אז הוא ממש מביא המון דברים, האבנים נמצאים שם, והכל שזה היה מסחר בקולי. אמרנו אתמול שאחד מהסימנים של הפלא זה אמיתית שזה לא דהה. לא דוהה, כן. זה צלף נשאר. מה שאני ראיתי, הרבה חבר'ה שלנו גם הולכים עם זה, זה לא מחזיק פעם. לא מזמון? ככה נראה לי. ככה זה נראה. אולי הסבונים שלנו יותר חזקים, האקונומיקה של... הפעם לא היה להם. אבל גם השמש עצמו הוא... הוא מעליד את הצלם. אני שמעתי מישהו שאמר שתוסיף ליהודים עוד מצווה עוד הוצאות, הוא לא רצה. היה מישהו שבא ושאל אבא שלך, הבן של הרצינר בא למישהו, אחד הרבה מסבא זה, אז הוא אומר לבן שלך, אבא שלך חושב לחלק את זה חינם, אבל מה פתאום, זה לעבוד ולצבוע וזה. אמרתי, תשמע, שאני אלך להוסיף ליהודים עוד חום, לשלה עוד כסף. בשיקול הזה, אז היינו... הסבר פשטני. לא, היום זה הפוך, היום אנשים עושים כל מיני לוקסוס לחיים, אז למה שלא יקנה, למה שלא יחמיר במצות